נפתור שאלה בגיאומטריה, היא מתאימה ל-4, 5 יחידות. בואו נראה, הקישור שלה נמצא פה למטה. בציור שלפניך שני מעגלים. מעגל גדול שמרכזו M, M זה מרכז המעגל הגדול, ומעגל קטן שמרכזו O. המעגל הקטן משיק מבפנים למעגל הגדול בנקודה C. הם משיקים זה לזה בנקודה הזו, כרגע זה לא כל כך חשוב לנו, ועובר דרך הנקודה M. הקטע CM, זה תיאור של סרטוט, אז לא צריך להתבלבל יותר מדי. אז קטע CM עובר דרך הנקודה O, והמשכו חותך את המעגל הגדול מנקודה A. דרך הנקודה C העבירו ישר נוסף, החותך את המעגלים מנקודות D ו-B. לא התעכבתי יותר מדי על כל מילה שכתובה פה, בשום סדר גדול זה תיאור של הסרטוט, בסדר? נקודה C חותכת ב-B ואת זה חותכת ב-D, זה תיאור של הסרטוט. הוכח שמשולש ABC דומה למשולש MDC. משולש ABC, MDC, בוא נראה מי זה ABC, ABC וזה MDC. דומה. ב-99% מהמקרים אנחנו משתמשים במשפט זווית זווית, בסדר? זווית זווית. אז זו הנטייה תמיד לחפש את הדברים האלה, אבל לפני זה בואו נשים לב לדברים, ואחר כך נראה איך אנחנו מגיעים לדמיון משולשים. כשיש לנו שני מעגלים לא צריך להתרגש, כי תמיד תלמידים שואלים איזה משפטים יש על שני מעגלים? לא יכול להיות, יש משפטים על שני מעגלים, אני לא רוצה להיכנס לזה סתם. אבל בגדול כשיש לנו שני מעגלים, אני מסתכל על מעגל אחד בנפרד, ועל המעגל השני בנפרד, כל אחד בפני עצמו מתנתק. כרגע אני אסתכל על המעגל הגדול, אני יודע ש-M זה מרכז המעגל, ולכן AC זה קוטר, כן? מטר שעובר דרך מרכז המעגל זה קוטר. איזה משפט? קוטר קוטר, יש משפט. זווית היקפית הנשענת על קוטר שווה 90 מעלות. זה הקוטר, ומה זה זווית היקפית? זו זווית היקפית, זווית B. והיא נשענת, זה הקרניים שלה פה מסתיימות על הקוטר. זה נקרא נשענת. היא נשענת על קוטר, לכן שווה 90 מעלות. אני אעבור למשולש השני, וגם פה מתחיל אותו סיפור. M, O, C. M, C עובר דרך נקודה O, זה אומר ש-M, C הוא קוטר. מטר שעובר דרך מרכז המעגל הוא קוטר. וגם פה בואו נזהה מי זו זווית היקפית שנשענת עליו. זה MC, זה הקוטר, הנה, זו זווית היקפית שנשענת על הקוטר MC במעגל הקטן, ולכן היא שווה 90 מעלות. עכשיו בואו נסתכל, אמרו לנו להראות שמשולשים דומים, מספיק שנראה שתי זוויות שוות. זווית B וזווית D שוות 90 מעלות. ושימו לב, זווית C הזו היא זווית במשולש הזה וזווית במשולש הזה, מה שנקרא זווית משותפת. ולכן המשולשים דומים לפי משפט זווית, זווית. אלה הקצרים בגיאומטריה, לומדים מהם דברים חשובים, אבל בקצרה ובמהירות. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני מודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.